מאז תחילת מלחמת חרבות ברזל נקלטו במתקני הכליאה של שב"ס אלפי מחבלים. ונכון להיום, אדוני היושב-ראש, שב"ס מתמודד עם מספר חסר תקדים של למעלה מ אלף אסירים. המשמעות ברורה: לוחמות ולוחמי הכליאה מחרפים מדי יום את הגוף והנפש. הם נלחמים בחזית מלחמה ייחודית ומלאת סיכונים. הם לא סוערים, הם לוחמים. אנו, חברי הכנסת, מחויבים להעניק להם מעטפת של גיבוי ותמיכה, ומעל הכל מסר לכולם שרואים אותם, שמעריכים את העבודה שלהם, מבינים את הקושי, את המורכבות ואת הסיכון הכרוכים בה.